לגרש אותם למדינות ששם יהיה להם יותר גרוע. עדיף להשאיר אותם פה במצב שלהם פה ולא לגרש אותם. זה שטויות. עמדה שלי, שמישהו מסתנן שיגרשו ומישהו פליט שישאיר. יובל! כן? בוא רגע. מה הולך? איך אתה מצפה שאני אאמין למשאל רחוב הזה שעשית? למה לא? שכל התושבים מדרום תל אביב הם בעד הפליטים? לא יודע אם כולם, אבל כן, זה מה ש... מה שעלה. לא, עם כמה אנשים דיברת עד שבאמת מצאת שהם יגידו מה שרצית שהם יגידו. מי שנמצא בכתבה זה האנשים שדיברתי איתם. אין פה איזה... אוקיי, אני יודע, אתם בטלוויזיה החברתית, הם עורכים את זה כך שזה יתאים בדיוק לאג'נדה שלכם. אתה לא מאמין למשאל רחוב. לא קונה את זה. מילא היה לכם סקר. סקר. הנה סקר. או? כן, עשינו במכון סמית, לא סתם. וואלה. בדקנו, כן, בגוש דן. ככה, 75% מהאנשים מאמינים שפליט, כלומר אדם שהוכיח שנשקפת לו סכנה במדינת המוצא שלו, זכאי לקבל ממדינת ישראל הגנה זמנית עד שהמצב במדינתו ישתפר. 75%, אתה קולט? אבל זה בגוש דן, מרכז תל אביב, מה עם דרום תל אביב? דרום תל אביב זה, הנתון אפילו עולה, 78% מהאנשים. וואלה, מה עוד? אז על פי ממצאי הסקר, שנערך על ידי מכון סמית ביוזמת הטלוויזיה החברתית בקרב תושבי גוש דן, עולה כי 78% מתושבי דרום תל אביב מאמינים כי מי שנשקפת להם סכנה במדינתם, ראוי שיקבלו הגנה בישראל. בנוסף, 68% מהמשיבים מתנגדים לגירוש מבקשי המקלט, בטרם המדינה תבדוק את בקשתם באופן ראוי. מקרב תושבי דרום תל אביב, התשובה עולה ל-71%. ומקרב תושבי דרום תל אביב מעל לגיל 30, כלומר שהם כנראה אינם צעירים שעברו זה עתה לשכונה, התשובה אף עולה ל-78%. עוד מתגלה בסקר כי 54% מתושבי גוש דן מתנגדים להחלטת הממשלה לגרש את מבקשי המקלט. 24% תומכים בהחלטה, אבל מרגישים איתה שלא בנוח. רק 19%, פחות מחמישית מהמשיבים, תומכים ומרגישים שלמים עם החלטת הממשלה. מעניין לציין כי אחוזי התמיכה בגירוש גבוהים יותר בקרב צעירים עד גיל 29, והם עומדים על כ-60%. עוד עולה מהסקר, כי קרוב לשני שליש מהנשאלים, 64%, חושבים שיישום החלטת הממשלה לגירוש מבקשי המקלט יביא לשיפור איכות החיים בשכונות דרום תל אביב במידה רבה ואף רבה מאוד. מהתשובות עולה ממצא ברור. למרות שרוב תושבי דרום תל אביב מאמינים כי היעדרם של מבקשי מקלט בשכונתם יביא לשיפור באיכות חייהם, הם אינם דוגלים בגירושם. ברוב המקרים עמדותיהם היו יותר סובלניות מאלה של כלל תושבי גוש דן. כנראה שדווקא החיים במחיצתם של מבקשי המקלט מייצרים ראייה מורכבת של המצב, ומחזקים את ההכרה כי כל עוד לא הוכח שהם אינם פליטים, לא צריך לגרשם. שיו, בונה, איזה סקר. קרקר? גיא אור. בוגרת מלחמת יום הכיפורים, צברית גאה, ונגד כל גירוש והדרה. אני פנטרה שחורה ויותר. אנרכיסטית ידועה לשמצה. אני פליטה בארצי שלי. אני חייתי 5 שנים ברחובות. אם לא הם וכל מיני ועזרה של כל מיני פליטים אחרים שהיינו ברקן, מי את מוצאת ברחובות, אם לא את הפליטי העולם התאחדו. יום האישה הבינלאומי שמח לכולנו! Ladies and gentlemen, our time is now! Thank you so much for coming, all of you! פה אני נשלח שלום לאימא שלי, נגיד לה, אני אוהב אותך מאות מאות, אני סמיך במדינה ישראל, עד עכשיו אנחנו, יש לנו דברים קשים, אבל יש לנו תקווה גדולה. אני עובדת, עובדת קבלן, לצערי, ואני גם מקבלת שכר סאום, אז אני יכולה להבין שמתי שמורים שמורידים להם מס פיקדון מהמשכורת שלהם, כמה שזה כואב. הקשר בין נשים למבקשי המקלט נובע מכך שנשים חיות בעולם הזה כשהן רואות את תקרת הזכוכית מעל לראשן. הן יכולות להזדהות עם המודרים והמדוכאים כי הן מבינות בזה. העיתונאית והסופרת קייטין מור אמרה שיש כאלה שקשה להם לראות את תקרת הזכוכית כי היא עשויה מזכוכית. אנחנו כנשים צריכות לדאוג לזה שיותר ציפורים יעופו מעליה ויחרבנו עליה. ואז לא רק אנחנו נוכל לראות אותה כמו שצריך. גזענות היא מוצר פטריארכלי לצד הסקסיזם. המאבק הפמיניסטי הוא טוטלי וכולל את המאבק לשחרור כל האנושות.
ברגע של אישה בזנות יש מחיר, כל אחת מאיתנו יש לה איזשהו מחיר, אנחנו נתפסות כמישהו אולי עולות יותר כדי לקבל מין מאיתנו. את לא תוכלי באמת להיתפס שווה בבית הנבחרים, אם בבית הנבחרים יושבים אנשים שמדי פעם משלמים על מין מנשים. כי הם תמיד יראו בך, איך אני אגיד את זה בשמם, זונה בפוטנציאל. חופש העיסוק היא זכות יסוד מאוד מאוד חשובה, אבל גוברת עליה וחשובה ממנה זה הזכות לכבוד האדם. ואנחנו קודם כל מבקשות לדבר על זכות לכבודן של כל הנשים באשר הן נשים, ודאי הנשים בזנות. הרי כמו שידענו כחברה להגיד, אנחנו לא רוצים שיהיה בינינו עבדות, ואנחנו לא רוצים שיהיה סחר באיברים, כי אנחנו לא נאפשר לאנשים שמגיעים למצוקה, לאפשר את זה שיהיה למישהו משתלם לנצל אותם. אנחנו אומרות, תניחו להם, בואו נדבר על הצרכנים, על מי שאוהבים לקרוא להם הזנאים. אנשים שמכניסים מעל מיליארד שקל בשנה לתעשייה הזו, וכך הופכים אותה לתעשייה משגשגת, משתלמת, לכזו שהסרסורים כל שנה שווה להם, משתלם להם, לדרדר עוד ועוד צעירות במצוקה לתוך הזנות. משרד הרווחה יצא לסקר לאומי, שעלו בו המון המון נתונים באמת על תעשיית הזנות בישראל, פורסם ב-2016, והנתון הכי חשוב שפורסם בו זה ש-76% מהנשים בזנות בישראל לא היו רוצות להיות בזנות. הן מבקשות עזרה בהכשרה תעסוקתית ולסגור חובות. הן מבקשות עזרה בשכר דירה. אלה האנשים שאנחנו פועלות למען כבוד האדם שלהם, ואנחנו פועלות כמובן לכבוד האדם של כל אותה אנשים. אז צריך להגיד שהמאבק בזנות הוא באמת בא לטפל בניצול העתיק בעולם. וצריך להגיד, הניצול הזה יושב על המצוקות הכי גדולות בעולם. הוא יושב על באמת נפגעות תקיפה מינית, הוא יושב על נשים טרנסיות, הוא יושב על מצוקות שכשאין לך ברירה, הרי מי הולכת לזנות? מי מוכנה, מי שנמצאת באמת במלחמת אין ברירה? אנחנו מבקשות להקים פה מערך לאומי מאוד דרמטי, שיוכיח לאנשים האלה שיש להן מחר אחר. גם לאנשים הטרנסיות צריך לעבור פה הליך של חינוך ציבור מאוד דרמטי במדינת ישראל. צריך לנפץ פה הרבה הרבה מיתוסים בקשר לאנשים האלה. לנשים טרנסיות בישראל יכול להיות מחר אחר. לא יכול להיות שזאת הברירה היחידה שלהם. זו לא חברה שאני רוצה לחיות בה. אנחנו צריכים להילחם על זה, אנחנו לא נרפה מזה. גם אחרי שהחוק הזה יעבור, אנחנו במטה למאבק בסחר בנשים ובזנות, כנראה נאלץ להישאר פה עוד הרבה מאוד שנים וללוות אותו ולראות שהתקציבים הנכונים ניתנים והאנשים הנכונים שנותנים יד אמיתית לצאת החוצה נמצאים שם. אחרת לא עשינו כלום. אז קודם כל, תודה רבה. תודה רבה למי שהציג את מועמדותי. זה פרס מאוד נכבד, אני לא ציפיתי לו. להיות מוזכרת יחד איתך, דן יקיר, זה בוודאי כבוד מאוד גדול. אני בין 3,500 האיש שמקבלים את המיילים שלך כל יום, ואני יכולה להגיד דבר אחד, שאני אוכלת את הלב שאני לא מספיקה לקרוא אותם, את כולם. אני מודה לכולכם שבאתם היום, בעיקר אני מודה לקהילה שלי, הקהילה האפריקאית. לקח לי הרבה מאוד זמן להיות מסוגלת להגיד שאתם הקהילה שלי. אני לא הרגשתי שאני ראויה לזה מספיק. היום אני מרגישה קצת יותר ראויה. אתם באמת מאוד יקרים לי, ואני באמת פעם ראשונה בחיים שלי מרגישה תחושה של קהילה ושייכות מאוד גדולה. אני אנסה לקצר. קבלת הפרס על שם ישעיהו ליבוביץ' שתנועת יש גבול מעניקה בימים קודרים אלה, כפי שמזכירה ההזמנה, מכריזה ההזמנה, אינה קלה עבורי. זה פרס שמוענק דווקא ברגע שבו מסתמן, ואני אומרת את המילה הזו בכאב גדול, כישלון של מאבק שחברתי אליו מתוך הזדהות עמוקה, בניסיון למנוע את גירושם של פליטים ומבקשי המקלט שעדיין חיים כאן איתנו, שכן גורשו רבים. אז נכון שהיה לנו סוג של ניצחון קטן היום, אבל זה עדיין באמת ניצחון קטן והוא יכול להתהפך בכל רגע. התחושה האישית שלי שאנחנו עדיין נמצאים במאבק שהצבעים בהירים לא צובעים אותו. בקשת מקלט איננה פשע. הזכות הטבעית של בני אדם לחיים ולחירות אינה יכולה להיחשב ככזו. ויחד עם זאת, ישנם רבים בארץ המאמינים שזכות זו שמורה רק לבני עמם, שמורה רק למי שחולק עמם דת או לאום. בהקשר אחר, אך בכל זאת רלוונטי מאוד גם למאבקם של מבקשי המקלט, אמר ישעיהו ליבוביץ' דברים נוקבים. כשאדם מקבל את הדעה שהמדינה, האומה, המולדת, הביטחון וכו', הם הערכים העליונים, והנאמנות ללא תנאי לערכים האלה היא חובה מוחלטת וקדושה,
הוא נעשה מסוגל לבצע כל מעשה של תואבה למען האינטרס המקודש הזה, ללא נקיפת מצפון. בזמנים החשוכים שבהם המעשה התואבה מעין אלו כבר נעשים על ידי מדינת ישראל, נכון להזכיר בקצרה כיצד הגענו למצב הנוכחי, ומה ניתן עדיין לעשות. זאת עשייה חיונית למבקשי המקלט, אך לא פחות מכך עבורנו, כיחידים וכחברה. אני מאמינה שזה המאבק על זהותה של החברה הישראלית. אני מאמינה שכישראלים אנחנו מחויבים לבני אדם, ללא קשר להשתייכותם האתנית, ללא קשר להשתייכותם ללאום כזה או אחר, ועל המחויבות הזו או על היעדרה, למדנו על בשרנו לא לפני זמן רב, כאשר אנחנו היינו אלו שהתדפקנו על דלתות שערי המדינות. לי, כמו לרבים שחיים כאן, זיכרון הפליטות הוא עבר, כמו בירושה, כמו בצוואה. במדינת ישראל יש היום כ-35,000 מבקשי מקלט. מרביתם מאריתריאה ומקצתם מסודן. אנשים אלה ברחו ממשטרים רצחניים ומשעבדים. בחבל דרפור שבסודן מתקיים רצח עם שנמשך מאז 2003. גם בערי הנובה וגם בנילוס הכחול מתקיים טיהור אתני מהאכזרים שידע העולם. ועל אף שנשיא סודן, עומר אל-באשיר, הוכרז על ידי בית הדין הבינלאומי כמי שמבצע פשעי מלחמה ופשעים כנגד האנושות, הקהילה הבינלאומית בוחרת שלא להביאו למעצר. באריתריאה שולט רודן איסי אספורקי, אשר משעבד את עמו כבר מאז 1993, תוך שהוא זוכה לתמיכה ואף לשיתוף פעולה ממדינות כגון איראן, סין, קטר וישראל. מאריתריאה שזכתה בצדק לכינוי צפון קוריאה של אפריקה, נמלטים כל חודש כ-5,000 בני אדם שיוצאים למסע פליטות מסוכן, כאשר הסיכויי ההישרדות של מי שנמלט אינם רבים. מבקשי המקלט שנמלטו מסודן ואריתריאה לא בחרו בישראל כיעד. מסע הפליטות שנכפה עליהם הוביל אותם למדינות כגון צ'אד, לוב ומצרים. ומשחייהם היו בסכנה במדינות האלה, הם פנו לנתיב היבשתי דרך סיני לישראל. רבים מהם לא הכירו את ישראל בטרם מצאו את עצמם על גבולה. תופעת הפליטות אינה תופעה חדשה. ב-2018 יש כ-66 מיליון פליטים ועקורים בעולם כולו. ובניגוד להפחדות של שרים שונים בממשלת ישראל בעשור האחרון, לכאן הגיעו פחות מעשירית האחוז מהם. וזאת על אף הגבול הפרוץ עם סיני. לאחר שהושלמה בניית הגדר ב-2012, מספרם של הנכנסים ירד לעשרות בודדות בכל שנה. בשנה וחצי האחרונות לא נכנס לכאן אף מבקש מקלט. מדינת ישראל, שהייתה בין יוזמיה של אמנת הפליט בשנים שלאחר מלחמת העולם השנייה, למעשה לא התמודדה עם תופעת הפליטים, פרט לפליטים שהיא עצמה יצרה. ובשעת המבחן כשלה המדינה, כשלו המנהיגים להתייצב באומץ ולעמוד בהתחייבות שלקחנו על עצמנו בעת שחתמנו על האמנה. להפך, על אף שמספרם של מבקשי המקלט עמד על לא יותר מ-54,000 איש, ישראל בחרה לפעול לגירושם של מי שידפק על דלתה. בניגוד לעקרון אי ההחזרה, שבו נאסר להחזיר אדם למקום שבו נשקפת לחייו ולחירותו סכנה, על עקרון זה אנו מחויבים, מצאה מדינת ישראל דרכים עקלקלות להביא לגירושם כ-20,000 מבקשי מקלט. את מרביתם היא החזירה הישר למדינות המוצא, אריתריאה וסודן, ואת חלקם היא החזירה ישראל דרך המדינות השלישיות, שהיו לא יותר מאשר דלת מסתובבת, יחידת ניתוק. על גורלם של רבים מהמגורשים איש אינו יודע, שכן המדינות האלה נוהגות לכלוא, לענות ואף להוציא להורג את מי שברח מתחומן, במיוחד את אלה ששהו בישראל. כעת, כאשר גירושם של 35,000 מבקשי המקלט עדיין איתנו, הוא הפך בחסות החוק למציאות, מציאות יומיומית. וגם על הבמה הזו וגם בתוך הקהל הזה יש אנשים שצו הגירוש מונף על צווארם. כאשר בחלקים ניכרים בעולם, כולל זה המכונה הנאור, קיים סנטימנט חזק כנגד קבלתם של מבקשי המקלט, כפי שברק אמר, מצוי המאבק שלנו ברגע מאוד מכריע. ההכרה שחיוני לעודד את מבקשי המקלט להישאר בישראל ולסייע להם בכך בפעילות בתחומים שונים הגיעה באיחור גדול, אולי גדול מדי.
בעתיד יהיה לנו זמן לחשוב על חשבון, יהיה לנו זמן לחשבון נפש של רבים בעלי כוונות טובות ומידה לא פחותה של נאיביות שניסו ועדיין מנסים להטיב עם מבקשי המקלט מבלי להבין את המציאות חיינו ומה מונח על הכף. אבל עכשיו, לאחר שהוצאו מסמכי הגירוש הראשונים ובימים האלה שמתקן חולות נסגר וכאשר עדיין מצויים איתנו 35,000 מבקשי מקלט, חיוני להבין כיצד ניתן לסייע להם. לצד המאבקים בתחום המשפטי, והיום איתי הוכיח שעל אף... שעל אף שביקרו אותנו על העתירה הזו, אנחנו הראינו פעם איך אנדרדוגים, איך אנשים יכולים בכל זאת לעשות איזשהו מעשה גם בתחום המשפטי. אז לצד המאבקים בתחום המשפטי ובתחום הפוליטי, חשוב לערוך גם, אם לא ברור כלל עד כמה יצליח, כל המאבקים האלה. זה הרגע שבו יש מקום מכריע להתגייסות אזרחית למען מבקשי המקלט, למאבק של יחידים ושל קבוצות בחברה הישראלית למענם ולמעננו. הפניית משאבים פרטיים לטובת הפליטים בכסף ובזמן, בקשרים ובכישורים, זה צו השעה. ההכרה שהמאבק למען הפליטים ומבקשי המקלט הוא מאבק אישי וחברתי שלנו כישראלים נוצרה אצלי לפני כמה שנים במסע שערכתי עם מבקשי המקלט מבאר שבע לירושלים. האדם שגרם לי להבנה הזו יושב פה איתנו ואני חייבת לו המון. עם כל צעד שפסעתי במסע הזו, הזה התגבשה בי ההבנה שלא רק על חירותם של הפליטים יש להיאבק אלא גם על החירות שלי. הודות למבקשי המקלט, הבנתי שהפחד הוא כלי בידי המשטר, לשלול לא רק את חירותם של אחרים, אלא אף את חירותי שלי. החירות מפחד שלופת את החברה הישראלית, הפחד מפני האחר, הפחד מפני מי שאינו משתייך אתנית ומי שאינו משתייך לאומית ומי שאינו משתייך דתית, הפחד מפני האפשרות שלא יהיה כאן רוב יהודי. הבנתי שעל מנת לזכות בחירות הזו נחוצה סולידריות, כזו המקיפה את כל האוכלוסיות הנרמסות, המודרות והמוחלשות, סולידריות עם בני אדם באשר הם. קבלת הפרס על שם ישעיהו ליבוביץ' נודעה על כן, על כן מבחינתי לבטא מאבק בלתי מתפשר ליצירת חברה שוויונית, כזו המכבדת כל אדם, ללא קשר להשתייכותו האתנית הלאומית והדתית והמגדרית. זהו מאבק שמובילים בראש ובראשונה מבקשי המקלט בעצמם. ולנו יש, לנו כישראלים יש חובה שהיא גם זכות לחבור אליהם, ואני מודה לכם, מבקשי המקלט שנתתם לי את האפשרות לחבור אליכם. אני מבקשת להודות לתנועת יש גבול, לוועדת הפרס ולחבריי שעובדים איתי יחד כימים כלילות כדי להצליח ככל שניתן במאבק המשותף למען מבקשי המקלט. אני לא בשמי לבד כאן. יש איתי, יש דוקטור גלעד ליברמן, ואלה גור אורגל, וחנה רז, ואליות, והיידי, וברק, שאתה נותן לנו השראה כל יום וכל שעה. אני, ושרה בוזוקוב. אני מקבלת את הפרס בענווה שכן לא אני הפליטה, מתוך אמונה שלמרות הכל, יש עדיין מה לעשות במסגרת המאבק שלנו. לסיום, שתי אמירות. שנכונות לתחושתי ביחס לאקטיביזם בעת הזאת. הראשונה היא של הרב קוק, זה קוק אביבי. הרב קוק אומר, אינני מדבר כי יש לי כוח לדבר, אני מדבר כי אין לי כוח לשתוק, ומי שמכיר אותי יודע שבוודאי זה נכון אליי. השנייה היא של ליבוביץ', לחיים כשלעצמם אין משמעות, לשום נתון טבעי אין משמעות. משמעות יכולה להיות רק למה שבן אדם עושה בחייו. תודה רבה. הם פלשו לפני עשרות שנים לאדמות המדינה ונמצאים שם ללא רשות. המשטרה מעזה להיכנס לכפרים שלהם כדי להשליט סדר רק באמצעות כוחות מיוחדים. אך כפי שכל ילד יודע, הם הרי נוודים. וככאלה, מעולם לא הייתה להם זיקה לקרקע ובוודאי שלא בעלות עליה.
לרובם יש צווי הריסה בשל בנייה לא חוקית, אך הם מצפצפים על החוק ולא נרתעים. המדינה פועלת לגביהם בסלחנות ואף מציעה להם תוכניות שיקום ומעבר לערים חדשות שהקימה במיוחד עבורם, אך הם מתעקשים להישאר בועלים ובפחונים ומסרבים ליהנות מהקדמה שמציעה האנושות. לא יודע אם ראית הריסת בית או לא בחיים שלך, אבל זו טראומה אמיתית. זו טראומה שהיא מחלחלת בתוך הנפש. בחיים האלה שאתה בא וקוטע אותם באמצע, והורס את הבית הזה מול העיניים של נשים ושל ילדים ושל מבוגרים ושל צעירים שמסתכלים קדימה על העתיד, את יכולה רק לדמיין את עוצמת האמפקט שהדבר הזה עושה על אנשים. את יכולה להבין מזה כמה כעס נצור בתוך האזורים האלה. כמה כאב יש במקום הזה. תמונות של ילדים הצופים איך בולדוזר הורס את ביתם הן תמיד מטרידות, נוגעות ללב ומעלות שאלות נוקבות. הן גם יכולות לצבור רייטינג תקשורתי בעידן שבו כל מה שמרגש מקבל עדיפות. אך כך לא המצב. התקשורת המרכזית ממיתה לחשוף לצופי הישראלי את אותן תמונות, למרות שהריסת בתי בדואים היא דבר שבשגרה. אז איך כן מציגה התקשורת הישראלית את הבדואים לציבור? מתי אנחנו מוצגים בתוך התקשורת הישראלית, המיינסטרימית? ברגע שיש בעיה. אנחנו בשידור חי בעקבות האירועים הבוקר בכפר אום אל-חירן בנגב. באופן נחרץ מדובר בפיגוע דריסה של אדם שמזוהה עם התנועה האסלאמית, אדם שאפילו יש לו הזדהות עם דאש. בדרך כלל מראיינים אותנו על פוליגמיה ועל הרס בתים, שזה גם הפוך על הפוך. למה הצעיר היהודי לא יודע על הבדואים כלום? רק שהוא גנב או סוחר סמים. ואם יש איזה משכיל בזכותנו, אז שידבר על המצוקות, כדי שאותו ישראלי יכול אולי לעזור לו להזדהות איתו. אף פעם לא יציגו את החלקים החיוביים בתוך הקהילה בתקשורת המיינסטרימית. הם יציגו אותנו כיפושים. אז איזה דמות, איזה תדמית אתה מייצר בתוך הקהילה, כאשר הם רואים אותנו רק באירועים שהם קשורים לפשע, שכל הקהילה הזאת היא פושעת. אף אחד לא ידבר על זה שיש פרופסורים בתוך הקהילה הזאת, על דוקטורים ובעלי תארים ואנשי מקצוע ואנשים מוצלחים. אף אחד לא ידבר עליהם. הדימוי השלילי של הקהילה הבדואית בתקשורת שמחלחל לסדרת מקבלי ההחלטות, אינו מסייע לקהילה להיחלץ מהמצוקה הנוראית. המדינה מונעת מאיתנו לעשות חקלאות, מתנכלת לנו בחקלאות הקיימת, עושה איסורים על גידול כבשים, איסורים על החזקת גמלים בלי סימנים מסוימים, האיסור על יציאות למראה. אצלנו לקחו את השוליים והכלילו אותם על כלל החברה. השוליים האלה נוצרו בגלל, עוד פעם אחת, בגלל כל התהליכים שהמדינה העבירה את הבדואים בכוח. זה שלא נתנה להם אדמה חקלאית, זה שלא נתנה להם אופק תעסוקתי, אופק פרנסתי, על פי המסורת שלהם, לדחוף אותם עד הפינה, ואז להגיד, חבר'י, גם אתם עבריינים ואתם גנבים וכן הלאה וכן הלאה, זה שקר וזה עוול שחייבים למחוק אותו כמה שיותר מהר. ואנחנו נגד מי שגונב, אבל מי שדחף אותם זה שיש לידם במטירה משקה בצל ושום, והבדואי מת מצמא. הוא מת מצמא והוא רואה 100 מטר במטירה עובדת משקה בצל ושום ומלוכיה ובמיה, והוא לא יכול לשתות מים והכבשים שלו מתים מצמא. אז הכעס הפנימי הזה מביא את האנשים האלה גם לגנוב לפעמים. המדיניות הממשלתית השפיעה גם על האישה הבדואית, שבעבר הייתה יצרנית תוך כדי גידול הילדים. אם נשב בשעה 4:30 לפנות בוקר, תראו הרבה בדואיות עומדות מחכות להסעות, לעבוד במושבים ולעבוד בכל מקום, שהמצב הכריח אותה. אז הייתה עוסקת בכבשים,
עושה חלב, מייצרת גבינה, מייצרת הרבה דברים. אם האישה יוצאת מהבית ומשאירה, לפי הסטטיסטיקה, 6 ילדים, ואבא יוצא לעבודה, אין גנים, אין שירות עירוני באזור, אין חשמל, אין כלום. אז הילדים איפה יישארו? יישארו בתוך הבית. ואז שואלים, למה הבדואים אושים, איך משאירים ילדים בלי שמירה? אתה יוצר לי את הבעיה ואחר כך מאשים אותי במצב שלי. בוא עכשיו להפוך את הקהילה הזאת למשאב ולא לאויב. תשקיע באנשים האלה, בסופו של דבר האנשים האלה יעבדו פה. ויכניסו כסף לכלכלה המקומית. ואם כבר נדבר במונחים של הישראלי הממוצע מכיר, יגיד פיתוח הנגב, יישוב הנגב, חבר'ה, אנשים האלה חיים בנגב. ואם יהיה פרוספריטי בתוך הנגב, יהיו חלק ממנה, לא יהיו חלק מהפרוספריטי הזה, הנגב תמיד יישאר מאחור. חיפשנו משהו טוב שנאמר על הבדואים לאחרונה בתקשורת. מבחינת התקשורת, השתלבות בצבא, כור ההיתוך השקרי של החברה הישראלית, היא הדבר הראוי היחידי לסקר. היכולות בחברה הבדואית הן פשוט פוטנציאל מפוספס. לא חסר לנו שום דבר. לא מבחינת יכולות אישיות, לא מבחינת יכולות אינטלקטואליות, אקדמיות. צריך לתת לזה ביטוי, צריך לתת לזה נראות חברתית. זה צריך לבוא לידי ביטוי יותר בשיח הפנים חברתי שלנו והשיח הישראלי כלפי חוץ. ואלה דברים שמתקיימים ומבעבעים, זה השינוי הבא של החברה הבדואית בנגב. ואני חושבת שברגע שתהיה לאוכלוסייה הבדואית בנגב נקודת פתיחה שווה יותר, השמיים הם הגבול.